יש אפשרות להשתמש בשכל נגד כוחות בכוח של השכל. דוגמה, יש כוח של שכל שיכול לקבל מה יהיה, מה יהיה בזמן אחר, מה יהיה במציאות אחרת, מה יהיה בכל סיטואציה אפשרית, אפילו דמיונית. לרגש, לגוף, לתאוות, אין את הכוח הזה. זאת אומרת, אני יכול לחשוב האם במקום מסוים אני אכעס. אבל אם אני עכשיו במצב שאין שום דבר שמרגיז אותי, אני לא כועס על העתיד. אני יכול לחשוב על זה, ואז המחשבה במיליקרית. אבל באופן נורמלי, הכוח של כל כוחות הגוף הוא מיידי. זאת אומרת, יש משהו שמרגיז אותי, אני מיד כועס. אין משהו שמרגיז אותי, אני לא כועס. אז מצד אחד הכוח מצוקה. כמו אריה, כשהוא בעל, אז הוא מתפרץ בבת אחת, נמצא לשלוט. אותו דבר, כל מידע או תאווה מתפרצת, השכל לא מסוגל להתמודד. אבל הכוח של שכל זה שהוא יכול לחשבן. לדוגמה, הוא יכול להחליט שהוא לא מגיע למקום שיש את הניסיון. כיוון שהוא יודע שכשהוא יגיע למקום יש שם אריה, אז הוא עוקף את המקום, הוא לא מגיע לקרב בזמן. הוא בורח מהקרב. איזה זה דוגמה לחזל, זה מקום. חזל אומרים, גם על נזיר. נזיר, עשו לו יין, עשו לו ענבים. חזל אומרים, זה בא להגיד, חוב חוב אמרים אלה נזירה, ניתן מה לא חוב. ואני נזיר, תלך מסתבים, אל תתקרב לכלם. תקח דרך במקיפה שלא מגיע לכלם. ברגע שאתה ליד כלם, ויש ענבים, ויש ענבים, הכל במאבק מדי מסוכן, אני שלא תראה את הכל במחלה. אותו דבר יש במה שכתוב בגמור. מי שהולך מקום שאנשים נמצא בנהר, אז הוא בשעה. הגמור מעמידה של הגמור שואלת, אז מה שגמור עליו הוא עושה מפנה. הוא אומר, אז למה הוא בשעה? הוא עושה מפנה. אז הוא אומר, בגלל שיש דרך אחרת, הוא היה ללכת בדרך אחרת. כל מעניין, הדבר הזה למעשה התגבר על המציאות, הוא עשה מזה עדיין. אבל הסיינים כאילו שהמציאות של העמוד, שיותר במקווה, זה לא להגיע לניסיון. זה החלק ההקשתי של זה, או המחשתי של זה. אבל החלק המציאותי של זה הוא, שאדם שהולך ועושה עיניי הוא בסכנה. כי הוא נמצא במקום שבקלות יכול להימשך לפתוח את העיניי. אדם שהוא לא עושה מנהים, גם שהוא הולך בדרך אחרת, הוא מגיע למצב שהוא בכלל לא מתמודד עם זה, הוא בכלל לא מגיע לפני ניסיון. זה דוגמה של דבר שהצורה מתמודד עם הדבר, הצורה היא מדי מתמודד עם הדבר, זה לא להגיע להתנגשות. זאת אומרת, הכוח שמצליחים כאן, לחשב מה יהיה אחרי זה ולהפוך. אבל אם השכל ינסה להתמודד בצורה ישירה, הוא ינסה בצורה ישירה להתמודד ולנסות לשבור את הכוח של... ינסה לשבור את הכוח של התאווה, יהיה מאוד מאוד קשה. זה נוגע לעוד המון דברים, המון המון דברים. יש מכתב, שזה נקרא לצלנטר. הוא אומר שהרבה פעמים שאנחנו משנים את הפקים בחיים, זה לא, זה כל שינוי זה כזה. לא כמובן דווקא שינוי של עבודה, נאמר, אדם שאפילו מחליט מקום לימודים, או שמחליט מקום שהוא גר, או כמעט כל דבר, בחור של יעד ורח. כל הדברים האלה, אז בעצם מגיע ניסיונות חדשים. הבן אדם לא יכול לדעת אפילו, אם הוא מתמודד טוב עם הניסיונות החדשים. עד עכשיו לא היה לו ניסיון. ברגע שאין לו ניסיון, הוא לא יגיע אחר. אז
כל מה שיש כאן עבודה. העבודה היא להשתמש בשכל לחשוב מה יהיה. זאת אומרת, לחשוב, אני עכשיו מגיע למקום, לא יודע, לדוגמה, יש חברה מסוג מסוים, או שהעבודה או הלימוד מצריך אותי בצורך מסוים. עכשיו, השאלה היא, איזה ניסיונות אני אגלוש שם? זה השלב הראשון. מה הניסיונות? אולי עכשיו לא היה לי שום ניסיון, אני אומר, אז היום הייתי מקווה, לא היה לי ניסיון. היום אני עובד, אתה מרגיל עבודה תורנית, לא משנה, אבל אולי עם הסוגה הזאת, אני אתגרש כניסיונות חדשים. אולי, איך אתה מתמודד? זה בגלל, אם חושבים שוב על השאלה הזאת, לפעמים אולי זה יהיה סיבה לא לעשות את השינוי. ולפעמים אנחנו יודעים שאנחנו נכנסים לגור בריות, ולפעמים יודעים שאנחנו נכנסים למצב שאין לנו אפשרות להתמודד עם זה. אבל אחרי אנחנו חושבים שיש לנו אפשרות, אז אנחנו צריכים לדעת קודם כל מה הסכנה. זה שלב ראשון. שלב שני, שאני גם מתחיל במכתב אחר, זה מה קורה לזמן אם אני הולך למקום, ואני יודע שיש שם דברים שיפגידו. עוד אחד ידע את כל הדברים, מזמינים אותך באיזה שמחה, בגישה. אתה מכיר את היחסים שלך עם הצד השני, והניסיון, ואתה יודע שכל כך זה נגמר בפתימה. אז במקום, קשה לי מאוד להתמודד עם זה. מי שאומר דבר שמרגיז אותך מאוד, קשה להתמודד. אבל מה שאפשר לעשות, אני מציע שם, זה לחשוב. אני נמצא במקום מסוים, והבן אדם אומר את השטות הזאת שצריך מאוד לדעת אותי, ואני חייב להגיד, ועכשיו זה נהיה בלגן, ונהיה נעימות, ולכונו וכו'. אני אומר שבן אדם לחשוב מראש, מה יקרה אם הוא יגיד, יש לי שני מסלולים, יש לי מסלול להגיד, ובוודאי שיהיה מריבה ומתבורה, וזה לא יקבל, זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה יש לי, זה לא להגיד. ואז אני מבטיח שיהיה הרבה יותר נעים, אנחנו לא נגיע לזה מחלוקת וכו'. אבל שוב, זה הכל, לעשות נתון של שכת זה בראש, לחשבל איפה הבורות ואיפה לא ליפול את זה. כשאני נמצא במקום, זה בערך. אני מדבר בדברים קצת כדי המושב, סוג של מידה, וכאילו אף לא שייך להתמודד. זה האמת שיש נפקמינה בגלי סוף. אני רוצה בכל זאת לראות כמה נפקמינה יש שקצת יעירו את הפגיעה, וגם יש להם הרבה השלכות מעשיות. יש בוא ניתן דוגמה מעולם של חינוך, אבל זה נוגע גם אלינו. יש כזה, מבחינת כאילו. אבל יש שתי רעות, של קודם אדם, וזה
שבולט בילדים מגיל מאוד מאוד צעיר. הם אוהבים להחליט. הם לא אוהבים לקבל הוראות. שום אדם לא אוהב לקבל הוראות, לא אוהב שקופים עליו. ילדים זה אפילו... אמרתי דוגמה של ילד שרוצה משהו מאוד, והאימא לא רוצה לתת, יכולה להגיד לו לא, תבחר, יש כאן חנות גדולה, או להגיד לו, את זה אי אפשר. אבל, תחליט, מה אתה מעדיף בעצם, כזה סוג או כזה סוג? בדרך כלל זה יותר מועיל, זה הרבה יותר מועיל. סיבה לזה בגלל שבן אדם לא אוהב שקופים עליו דברים, בייחוד כשהוא רוצה משהו, בייחוד כשהוא ילד, שיותר קשה לו להתגבר, אז הוא... אומרים לו לא, זה סיבה להילחם, זה סיבה להתנגד. כשאומרים לבן אדם, אתה רוצה את זה או את זה, זה עושה דמיון של בחירה. בעצם זה צבדו, פסודו בחירה. בגלל שהאמא קבע את ההגדרים, וכל המטרה הרי הייתה בשביל שלא תקנה את זה. אבל זה עובד. דרך אגב, זה עובד עוד יותר טוב, אם מתכוננים מראש, ולפני שהילד אומר שהוא רוצה, שואלים אותו, בעצם איזה סוג אתה מעדיף משחק? אז לא, הרכבת מכוניות. אז מראש אתה שם אותו במסגרת מסוימת. עכשיו, מבחינה שכלית, אין בזה שום היגיון, כן? להגיד לא בצורה כזאת, להגיד לא בצורה כזאת, זה בדיוק אותו דבר. אבל לא, חד משמעי, הוא מתנגד לרגש הזה שאני, של ה... בקעת עול, שאני לא רוצה שיקפו עליי, וכשנותנים לי אופציה של שני דברים, אז אני מסתכל אחרת על זה. אגב, זו טקטיקה גם של אנשי מחירות, ומציעים לך אופציות בשביל שתרגיש שלא קופים עליך. עכשיו, זה דבר נכון גם על עצמנו, תדעו. כל דבר שנכון על אחרים או על ילדים, הוא נכון גם על עצמנו. נצליח להיות יותר מתוחכם קצת. אבל אם לדוגמה אנחנו מאוד רוצים משהו ונצליח להגדיר בחירה אחרת, זה עצמו יעזור לנו להתרחק מהדבר הזה. אני רק מתכוון להגיד, זה טעות לחשוב שההחלטות שלנו נובעות משכל. חלק גדול מההחלטות נובעות בעצם רגש, אופי, רצון וכו' וכו'. רגע, בסיפור הזה הספציפי, יש כאן עוד נקודה של התמודדות עם שכל, ברגש, שאדם רוצה משהו, כי ילד מגיע לחנות צעצועים, רוצה משהו, הוא לא רואה את החנות. כל האפשרויות האחרות לא נמצאות בכלל. הוא ממוקד כעת ברצון לקבל את זה. הלא, בעצם הכוונה, לא, כלום לא תקבל ברגש. ברגש נותנים לו אופציות של דברים אחרים, אם מצליחים להוציא אותו קצת מהמצב הזה של של הלא, יש עכשיו עוד אפשרויות, זה, יש את האפשרות הזאת, יש את האפשרות הזאת. בעצם ההסחת הדעת מהדבר, זה עצמו עוזר להתמודד. וזה אחד העצות שבעלי מוסר אומרים, לדוגמה, אם יש מחשבות, לדוגמה, ירור הווירה, אז איך להתמודד עם זה? אז אם אתה מנסה לחשוב, אני לא רוצה לחשוב על זה, בדיוק הפוך. יש תכונה בבן אדם שכל דבר שאתה מנסה לכפות עליו, הוא עונה, הוא קפיץ, הוא מתמרד על זה. אז להגיד לא לחשוב על משהו, הדבר הכי גורם לחשוב. אתם מכירים בטח את זה. מכניסים 10 אנשים ואומרים להם, אתם יכולים לחשוב על כל דבר בעולם, חוץ מעל פיל ועוד. זה ברור שכולם יחשבו על פיל ועוד, אין שום שאלה. הדרך לעשות זה להסב את התשומת לב. זאת אומרת, לדוגמה, לעבור למחשבה אחרת, לעבור עניין אחר, וכתוב בפויסקים, נדמה לי שאפילו מקום שעשו בדברי תראה, ואם איזה בן אדם שש מחשבות, הוא יכול לחשוב על דברי תראה. זאת אומרת, זה כזה תמופה כנראה מסוגלת, אולי גם ממסגולה של תראה, שזה מותר אפילו במקום של יכורה או איסור מיקרה דין. אבל אני אומר, כל הדברים האלה בעצם מבוססים על זה, שאי אפשר להתמודד עם רגש חזיתי. אי אפשר להגיד, אתה רוצה? לא, אתה לא יכול, אל תרצה. אין כזה דבר. וגם פעם שמעתי, סתם אנקדוטה, איזה ילד פיקח, הוא ראה שהורים שלו עושים את זה, אז הוא היה בא אליהם ואומר להם, היו אומרים לו, תלך לישון. הוא היה בסדר, מה אתם בוחרים?
לתת לי ממתק או לספר לי סיפור? איזה משני האופציות אתם מעדיפים? זאת אומרת, לקח את הטקטיקה ויישם אותה על הורים שלו. עכשיו, האמת היא כמעט כל התחום של כללית הבנה, אבל כל התחום של הבנה בנפש היסודית, אני לא מדבר כעת על בעיות, טראומות, זה דברים אחרים, אבל בוא נאמר העבודה המעשית שלנו, כל התחום של העבודה המעשית שלנו עם עצמנו, או עם אנשים אחרים, או עם ילדים, תלמידים, בעצם כל הסוגיה הזאת באופן כללי, כל הזמן מסתובבת מסביב לדבר הזה. איך להתמודד, איך עם שכל לעשות, אני אומר את המילה, מניפולציות כאילו, לא במובן הרע שלה. לכוונה להפעיל דברים על ידי, על ידי שכל. אגב, זה, מה שזה מחייב, זה מחייב לחשוב, כן? שזה קשה קצת, אבל זה למה זה מחייב לחשוב. אני רוצה לתת עוד דוגמה. עוד דוגמה, קרה קצת אחר. יש בן אדם שהוא טבעו קמצן. הוא לא אוהב לתת צדקה, קשה לו, כל שקל הוא מוציא, קשה לו. אבל הוא מבין שזה לא בסדר, הוא רוצה לשנות את זה. הוא מבין שזה לא, לא לעניין. אז מה הוא יכול לעשות? עכשיו, בוא נאמר שבן אדם הזה יש שתי אופציות. יש לו עכשיו 5,000 שקל לחלק. יש לו מייסר, הוא יהודי, הוא מקפיד כן על הלוחי, אז זה לית ברירה, הוא נותן את ה-5,000 הוא ייתן. יש לו אפשרות לתת את ה-5,000 בן אדם אחד. למצוא את זה משפחה עניין, לתת ל-5,000 שקל. יש לו אפשרות להכין אצלו שקלים. כל בוקר בבית כנסת, כל פעם שמגיע איזה אני, ארוץ אליו או לבוא אליו לתת לו שקל. שקל, 5,000 פעם. כתוב ברמב״ם בקרובס, שהרבה יותר טוב לתת 5,000 פעם שקל, לתת פעם אחת 5,000 שקל. הרמב״ם אומר את זה על משנה, זה באמת כתוב במשנה, הכל לפי רוב המעשה. כל מה שהשכר או הטוב זה לפי רוב המעשה. זה משנה מוזרה, כן? ברור שמי שעושה יותר מצוות, אז מגיע לו יותר, מה זה הכל לפי רוב המעשה? הרמב״ם אומר, לא מדובר כעת לעשות יותר מצוות, פחות מצוות. הכוונה, איך לעשות את המצוות? יש לך עכשיו 1,000 שקל. אתה יכול לעשות מעשה אחד, לתת 1,000 שקל לעני, אתה יכול לעשות רוב המעשה. אתה יכול לעשות מזה 1,000 מעשים קטנים. זה נקרא רוב המעשה. הרמב״ם אומר, יותר טוב לתת ל-1,000 עני. מה הסיבה לזה? הוא מסביר שם. בגלל ש... אני אומר בשפה שלי, אבל זה ממש כתוב ברמב״ם. כל הרגל, אתה רוצה לשבור אותו, אתה רוצה לעשות משהו נגדו, הדרך הלא פשוטה, הנכונה, דרך המלך, זה להתרגל לעשות תכונה הפוכה, מעשה הפוך, פעולה הפוכה, פעולה הפוכה. אתה נותן פעם אחת 1,000 שקל לעני, זה קשה, נכון, זה קשה, אולי יותר קשה מלתת שקל, מסתום יותר קשה. אז אחד פעמי, עשית משהו ועכשיו חודש אתה פנוי. וכל יום אתה נותן, אני הזה שקל ואני הזה ואני הזה ואני הזה, וזה נגד הטבע שלך, אתה אוהב להשאיר את הכסף בכיס. אז כל פעם ופעם יש כאן פעולה שהיא סותרת למידה שלך, שהיא סותרת להרגל שלך, היא סותרת לתפיסה שלך. כל פעולה כזאת היא מחזקת אצלך את כוח הנתינה. זאת אומרת, לכן זה הכל לפי רוב המעשה, בגלל שיש עניין לעשות עם הרבה מעשים. דרך אגב, יש מקום לדון, אני אומר, לפי ההבנה של הדברים, יש מקום לדון, יכול להיות מקרה אמצעי קצת, כן? אם יש בן אדם שאין לו בעיה לתת שקל לעני, אין לו בעיה בכלל, למה? שקל לא אכפת לו, ב-5 שקל הוא גם קונה, אני יודע, משהו קטן. שקל זה לא כסף אצלו. אבל, 10 שקל זה כבר כסף, זה כבר מפריע לו. אז יכול להיות שבכזה מקרה, אני אומר מסבורי, יכול להיות, הרמב״ם היה אומר, אל תיתן 1,000 שקל,
אולי גם אל תיתן שקל, כי שקל אתה מרגיש כמו שאתה זורק את זה, לא אכפת לך בכלל. עשר שקל, 100 פעמים, כי כל נתינה כזו היא מפריעה לך, והיא מחזקת את הכוח של הנתינה. הסיבה שאני אומר, יכול להיות, ואני לא אומר בוודאות גמורה, בגלל שיש מציאות גם של מעשים, גם בלי התמודדות. מעשים, סתם, זה שאני עושה משהו זה משפיע עליי. זאת אומרת, יכול להיות שנכון שבעשר שקל יש לי יותר התמודדות, אני יותר שובר את הכוח שלא רוצה לתת, אבל הנתינה של עשר פעמים שקל היא מחזקת את כוח הנתינה בלי ההתמודדות. בעצם זה שכוח הנתינה מתחזק, זה עוזר גם להתמודדות. יש מקום לדון, זה באמת לא פשוט כל כך. אבל אם זה דוגמה, דבר שמבחינת המצווה תאורה, לכאורה אלף שקל לאלף עניים, או אלף שקל לעני אחד, לכאורה אין הבדל, לא דבר כעת בגדרי הלוכה. אבל הרב אומר, אתה צריך גם בחוכמה לעשות את המצווה בצורה שתבנה אצלך מידה של חסד, שתבנה אצלך את הרצון לתת, את ההרגל לתת. המציאות מפליאה בעולם, אבל זה ככה כל העולם, שאנשים שלא רגילים לתת, הם שונאים שנאת מוות. זה אנשים שרגילים לתת, הם אוהבים לתת. זה יכול להיות אותו בן אדם, אם הוא יתרגל, לא כל אחד מתרגל כמובן, אבל אם הוא יתרגל, זה יכול להיות אותו בן אדם. טוב. יכול להמשיך, אותו עניין כמובן, אבל עוד נושא חשוב, יש למישהו... הערה בכתב ועל פה. אז ככה, תראו. יש כאן נושא מאוד חשוב בהתמודדות הזאת, מאוד מאוד חשוב. הוא פתרון להרבה דברים, אולי, באמת ככה, מה שאמרתי עד עכשיו, זה אולי חשוב מאוד, בעיקר להתמודדות בענייני תורה ומצוות. התמודדות נגד מידות רעות, נגד תאוות, נגד כל הדברים האלה. כן, יהודה צודק, וזה בדיוק מה שיהודה שואל, שהוא בעצם מפעיל את השכל על הרגש, וכבר אין התמודדות. וזה בדיוק. זה, אמרתי, יש כאן גם עניין מחשבתי. יש כאן גם עניין מחשבתי, לא במובן הנפשי. זה רואים בחז"ל שאנחנו לא מחפשים התמודדויות. לא מחפשים. לא מחפשים התמודדויות. זאת אומרת, יבוא מישהו ויגיד, אני הלכתי והיה לי צרור והתגברתי. לא חוכמה, הפוך. כתוב בגמרא שזה סוג של רשעות. להיכנס לתוך ניסיון. באמת, המטרה שלנו כל הזמן זה לברוח מניסיונות. זה מצד השקפת תורה. אני אומר, דיברתי מצד למה יש איך עושים את זה, אבל ברור, דרך אגב, גם מבחינה פרקטית. כלומר, בחיים למד דברים שלא נוגעים לתורה. זה נוגעים לדברים אחרים, זה לא חכם לריב. זה לא חכם להתמודד בכלל, בכל דבר. לריב זה לא בריא, לא רק עם אנשים אחרים, ועם עצמנו זה לא טוב לריב. אולי נדבר על זה עוד. כל מה שדיברנו עד עכשיו, זה נוגע, אני אומר, בעיקר לענייני בחירה. זאת אומרת, התמודדות שהשכל והרגש או התאווה ילחמו אחד בשני, השאלה היא איך לצאת מהמלחמה טוב. הצורה היא, זה לא להילחם חזיתית, אלא לעקוף את המלחמה. עכשיו, יש נושא, אני חייב להגיד עוד משהו, אני פשוט חושש כאן ממשהו, אני חייב להגיד משהו בשתי מילים, נאריך פעם אחרת, אבל אני רוצה להגיד משהו חשוב. צריך להיות מודע שאם כל הצורות והמניפולציות, צריך לדעת שיש לנו רגש, מידות, תאוות, לא להתעלם ממנו. זאת אומרת, לחשוב שאני יכול תמיד לעשות מה שאני רוצה, הדברים האלה, זה כמו לקחת אריה בכלוב, לא
או להכיל אותו חודש, אחרי חודש לפתוח את הכלוב ולנסות לאלף אותו. יש הוא משוגע מרעב, ודאי יתרוף. לכן, יש הרבה רבותינו, הרבה אמרו מכתבים, לא כולם מפורסמים, היה להם טענה לאנשים שנהגו בדברים מסוימים בפישוט, הם טענו עליהם שזה מסוכן מאוד, בגלל שהגוף יש לו צורך, אם אתה לא נותן לו את הבסיס, כן? לא חייבים לתת לאריה עוגת קרם, אבל אם אתה לא נותן לו את הבסיס, או בשר מיוחד עם שומן, אבל אם אתה לא נותן לו את הבסיס של האוכל, זה מסוכן. וככה זה גם בענייני הגוף. יש סכנה גדולה בלחץ על, על הגוף. לחץ זאת אומרת, ללחוץ אותו בצורה חריפה מדי, כן, בצורה חזקה מדי. עכשיו, אני רוצה להיכנס לנושא שהוא לא כל כך נוגע לבחירה, הוא נוגע מאוד להתמודדות, להתמודדות עם דברים. יש הרבה דברים שאין לנו שליטה עליהם. אני אקח דוגמה קיצונית. פחד. פחד. יש אנשים שכולנו אפילו תובלים מפחד מגבעים שנמצא בגובה, פחד ממקום סגור, פחד מפיסות, פחד מחרקים. זה לא דבר הגיוני. חד משמעית זה לא דבר הגיוני. ניקח פחד מחרקים. כן. לא יכולים לעשות כלום, כן? וגם פחד מגבעים לדוגמה, הוא לא דבר הגיוני. נמצא בקומה 20, יש גדר יותר גבוהה ממך. אין שום סכנה אמיתית, כן? אבל יש רגש של פחד, באמת רגש נורא, כן? זאת אומרת, זה יכול, בן אדם יכול להגיע במצבים של פחד, חרדה, במצבים גופניים מאוד בעייתיים. הוא יכול לא להצליח לנשום, הקצב לב שלו יהיה, הוא ירגיש שהוא הולך למות בעצם. אני לא אצליח לנשום, הקצב לב יהיה מאוד מאוד גבוה, הוא יזיע, ירעד, מדבר ברמות גבוהות של זה. וזה דבר שקיים לכל אחד, אגב, ברמה מסוימת. אני לא אומר שכל אחד לא מצליח לנשום, אני רק אומר שכל אדם יש לו את הדברים האלה שהוא פוחד מהם. עכשיו, דבר נוסף זה סוג של רגש חזק שאתה קשה לך להתמודד איתו. לדוגמה, נשאר במסגרת של הפחד, יש פחד שהוא פחד יותר כללי, מופשט. דוגמה, פחד מכישלון. זה באמת יש לכולנו. פחד לנסות משהו ולהיכשל. לכולם יש את הפחד הזה, יש אנשים שמתגברים, אבל זה נורמלי. פחד קהל, פחד מלעשות טעויות, וכולו. יש עוד רגשות. לדוגמה, יש רגש שנאה חזק לבן אדם. ואני לא משנה אם זה מוצדק או לא מוצדק, לא חשוב בכלל. יש רגש שנאה חזק לבן אדם. אולי זה מוצדק, אולי זה לא משנה בכלל. הרגש מאוד חזק, מאוד מאוד חזק. ולא מצליחים להתמודד איתו. או יכול להיות גם דבר אחר, יכול להיות שיש משיכה מאוד חזקה לדבר. אני לא מדבר כעת על התמודדות, כמו שדיברנו מקודם, כשאתה מגיע לאיזה מקום, או סתם, יש לך משיכה חזקה מאוד לאיזה דבר. כל הדברים האלה. עכשיו, יש בעיה, או, זה דברים שיש איתם בעיה עצומה. לדוגמה, פחד. פחד, אין דרך. להגיד, כמו שאמרנו מקודם, אתה חושב שתיכשל באיזה תאווה, בסדר, אז תחליט שזה לא כדאי, תתבונן בזה. פחד זה לא עובד. אתה יכול לשבת עם בן אדם ולהסביר לו שמטוס זה לא מסוכן, על פי סטטיסטיקה, ושלעמוד בקומה 20 כשיש גדר זה לא מסוכן, וכל הדוגמאות האלה, זה לא יעזור כלום. לפי מחזק אפילו. אני לוקח דוגמאות קיצוניות, אבל לכולנו יש את זה במינון מסוים, לכולנו ממש. פחד לדבר בקהל, זה לא חייב להיות פחד לעמוד על בימה, זה יכול להיות גם כשיש שולחן, כשיש חמישה, שישה חברים, אני פוחד להגיד את דעתי, או כשיש ויכוח, אני לא רוצה להגיד את דעתי. כל הפחדים האלה. עכשיו, יש בעצם שתי שיטות בדברים האלה,
שנמצאים בחז"ל וברבותינו, היום קוראים לזה CBT, טרולוגיה, גרפיה, קוגניטיבית, תודעתית והתנהגותית. התנהגותית אנחנו לא מדברים עכשיו, זה הכוונה, זה דומה, התנהגותית זה דומה למה שאמרנו ברמב״ם. כשאתה עושה הרבה פעולות הפוכות, אז זה משפיע עליך, אבל כמובן זה הרבה יותר רחב, אבל זה דוגמה. אני רוצה לדבר על החלק של המודעות. מודעות לא הכוונה להגיד, תחשוב, זה לא הגיוני, מה אתה מפחד? זה לא עובד, אף פעם לא יוצא מן הכלל. ומה כן? יש, כל חיסרון יש בו גם מעלה. מה? רגש שובר שכל, כן? פשוט שרגש שכל הוא שובר, לא עוזר השכל, לא עוזר ההחלטות, לא עוזר ההבנות. יש לך תאווה או רגש, הוא משתלט, הוא משתולל. יש גם עוד דבר, וגם שכל שובר רגש. בדרך כלל רגש מנצח. אבל בעצם שכל שובר רגש. רק, התמודדות אף פעם היא לא כל כך הוגנת. זה כמו אדם וחיה, השכל, בסדר, הוא נמצא אצלנו במוח, אבל שאר הדברים נמצאים בגוף, הם לא נפגשים. אבל אם אנחנו מצליחים להפגיש אותם, זה עוזר. דוגמה, אני אומר, כל הדוגמאות צריכים כל פעם לדון לגופם כמובן, אבל... בוא ניקח דוגמה קלה יותר, בוא ניקח דוגמה כזאת. בן אדם מפחד לדבר בציבור. לא בציבור של אלפים. יש חבור, יש חבור, יש חמש, יש חברים, הוא יודע ללמוד טוב, הוא מבין טוב, הוא יודע להתווכח טוב ולימוד, אבל הוא מפחד לעמוד, לדבר, יש לו פחד נוראי מזה. דוגמה, אחד העצות זה, ייקח נייר ועט. עכשיו, זה חשוב הנקודה של נייר ועט, אבל העיקרון הוא ככה, לקחת נייר ועט, ולדוגמה, לכתוב, עדיף לכתוב בלי לחשוב הרבה, לכתוב בצורה ספונטנית. כשאתה חושב, אתה מערבב בזה תובנות, אתה צריך לכתוב מהלב, מהרגש, מהגוף. לכתוב, לדוגמה, 10-12 משפטים, כמו מראש כמה. אני מאוד מפחד לדבר ב... לפני חברים בחבורה, בגלל ש... למלות את זה, לכתוב מהר 12 משפטים, כן. אני מאוד מפחד לדבר בחבורה בגלל שאני אעשה טעות ויצחקו עליי. אני מאוד מפחד לדבר בגלל שאני פוחד, שאני אתחיל להתבלבל, להשכח את המקומות. אני מפחד בגלל שלפעמים אני לא יודע להגדיר אותו. אני מפחד, אני יודע שהחבר הזה הוא תמיד אוהב להרוס חבורה, הוא במקום יחס לי את החבורה, ככה לכתוב. קודם כל, זה כבר עוזר. למה זה עוזר? מה הסיבה לזה? כאילו שהכוח של רגש זה שהוא מתחבא. רגש הוא יותר חזק שהוא מוגבל. כשאני מרגיש להיכנס, לעמוד מול חברים ולדבר, זה דבר שמפחיד אותי, זה יותר חזק מאשר שאני מבין למה. בעצם ההבנה למה, כבר מורידה את זה קצת. הסיבה היא, בגלל ש... כמו שאמרתי, שכל שובר קצת רגש. רגש מעדיף תמיד להיות חשיכה, להיות בצורה המורפלת, להיות בצורה רגשית, כמו שאנחנו אומרים, צורה רגשית. אז לכן, עצם זה שאפילו רק החלק הזה, הוא כבר תועלת מסוימת. אבל יש שלב שני, שאולי הוא יותר חשוב, זה לשבת אחרי זה ולכתוב משפטים הפוכים. דוגמה, אני מפחד לדבר בחבורה בגלל שאני פוחד שאני אתבלבל. עכשיו, אפשר לכתוב משפט הפוך. אני לא מפחד לדבר בחבורה, בגלל שאפילו שלכאורה אולי אני אתבלבל, אז שתי אופציות. או, גם אם אני אתבלבל לא קרה שום דבר, מה קרה הכי גרוע? התבלבלתי, אז מה לכתוב אפילו בפירוט. התבלבלתי, לא הפסדתי כסף, לא הפסדתי חיים, לא הפסדתי תורה, קצת לימוד. או גם עוד תחום של שכל. אפילו שאני יכול להתבלבל, בגלל שאף פעם אני לא מתבלבל בלימוד, מה פתאום שאני אתבלבל כאן? הרבה פעמים שתי הסיבות הן יותר טובות, כי
אף פעם לא התבלבלתי, טוב, אבל כאן זה מפחיד. ולהגיד מצד שני לא נורא, זה קצת כן נורא. תמיד מה שיותר לעשות שכל הפוך. זאת אומרת להגיד, אני לא מפחד לדבר בציבור, בגלל שדבר ראשון, גם אין הרבה סיכוי שאני אתבלבל, לא מתבלבל בדרך כלל, גם אם אני אתבלבל לא קרה כלום. דוגמה. עוד דוגמה, אני פוחד שהוא יגיב, החבר הזה שתמיד אוהב להרוס חבורס. אחרי זה אפשר לפתור, אני לא מפחד שהוא יגיב. א', כולם יודעים שהוא סתם רוצה להרוס חבורס, וזה לא חיסרון בי, זה חיסרון בו. דבר שני, אני חושב, ואני יכול להגיד בתחילת החבורס, שאני מבקש, עד שאני גומר את העיקר, לא יפריעו לי, וכשהוא יפריע, אני אגיד לו, סליחה. דוגמה. עכשיו, אני לא אומר, אני רוצה לסביר, זה לא שזה עוזר בתור העצות. גם העצה הזאת היא רעיון טוב בפני עצמו. ומה שזה עוזר, זה שרגע של פחד חייב להיות בחושך. ברגע שאתה לוקח את הבעיה, אתה שם אותה, אתה אומר תובנה הפוכה, הדבר הזה מעביר את המישור להיגיון. בהיגיון אתה יכול לשים היגיון הפוך. זאת אומרת, אני אומר, הצורה ששכל מתמודד עם רגש, זה שהוא גונב לו כאילו את הנשק. הוא אומר, אוקיי, יש פחד, בוא נדבר על זה. מה הפחד? סיבה הזאת, בסדר, הבנתי, לא נורא כל כך, ובית יש לי תירוצים. אני לא אומר, זה יכול גם לעבוד דרך אגב אולי פעם אחת, אבל לפעמים צריכים לעשות את זה כמה פעמים, מכמה כיוונים, לעשות את זה גם על דיבור בשולחן, וגם להתווכח במסמדרש, כשיש שתיים מולי, כל הדברים האלה. אבל אני אומר, יש כאן שתי כוחות עצומים. אחד, להוריד את הענן המפחיד הזה, יש כזה דבר מפחיד שאתה לא יודע פשוט, לסלק את הענן ולראות אותו. יש אויב שאתה לא מכיר, זה מאוד מאוד מפחיד. אם אתה עומד ומסתכל לו בעיניים, אומר, בוא נשמע, מי אתה? זה עצמו עוזר מאוד, ואיך אני עושה רציונליזציה, זאת אומרת, אני עושה היגיון הפוך, זה עוד יותר עוזר. מה שצריך לרשום את זה, כי המחשבה שלנו היא מאוד חמקנית, ורגש משפיע עליה חזק. אם אנחנו נתחיל לחשוב, בעצם זה לא מפחיד בגלל ש... המחשבה שלנו תקפוץ מיד, זה מפחיד מאוד, ודאי זה מפחיד מאוד, מאוד מאוד מפחיד, מיד תקפוץ לזה. זאת אומרת, באופן נורמלי, ברגע שאנחנו נגיד משהו, ואנחנו נרצה להכניס איזו תובנה, אם זה יישאר במוח, זה מהר מאוד לא יהיה קבוע, לא יציב, יושפע. אם אנחנו כותבים, זה אחרת לגמרי. מה שיהודה מהיר כאן זה נכון. והרגש לא מוגדר, אז צריך להגדיר בשביל שהשכל יוכל להתווכח איתו, זה נכון, אבל יותר מזה. זה נכון, אבל זה יותר מזה. זאת אומרת, כל כוח, יש לו כוח שהוא יותר חזק מהשני. הכוח של רגש הוא בזה שהוא לא שכל. אנחנו יודעים שלא היינו מפחדים. ברור, כן, אף אדם לא היה מפחד בהיגיון בקומה 20 כשיש מעקה של 2 מטר. אם זה היה עם שכל, לא היינו מפחדים. המפחדים, הפחד הוא ברגש. ברגע שאני מנסה לקחת את המציאות הזאת ולהגיד, בוא נחשוב על זה. אבל לא סתם להגיד, בוא נחשוב, אז זה יקפוץ לנו. אלא להגיד באמת, בוא נכתוב על נייר, בוא נשים את הדברים, נראה מה קורה. זה כוח עצום, ממש כוח עצום. כן? אני שואל משהו, רק רואים אותו. בסדר גמור. נוגע להמון דברים. אני רוצה לתת עוד דוגמה, היא דוגמה מאוד מצויה, אולי אנשים זוכרים את זה מהישיבה קצת. כמעט כולנו, או שכולנו, יש לנו תדמית עצמית נמוכה מדי. זאת אומרת, אנחנו מעריכים את עצמנו פחות מהאמת. אני יודע שרוב האנשים חושבים שמעריכים את עצמם יותר מהאמת, אבל זה לא נכון. רוב האנשים מעריכים את עצמם פחות מהאמת. בכל אופן, מי שמרגיש קצת שאין לו ביטחון עצמי, או אין לו דימוי עצמי גבוה, או שהוא פוחד, זה אמת זה כולנו, באופן כללי. הרעיין לזה שכשאתה שואל בן אדם, כמה מעלות אתה יכול לכתוב על עצמך, אז הוא אומר, 2, 3, 4, לא, 4, לא. יש, נגיד, עשינו את זה בישבה, אני חושב שחלק כאן אולי זוכרים את זה, אני חושב, דוד ריאז. שעשינו, אמרנו כזה דבר, תחליט עכשיו שבוע, וכל לילה, לפני שאתה הולך לישון, אתה חייב לרשום 3 מעלות על עצמך, אתה חייב, אתה לא הולך לישון בלי זה.
אין שינה. אם אתה לא חושב, אתה נשאר כל הלילה. כמובן, כל אחד אומר, מה, אי אפשר, 21 מעלות, אין לי 10, אין לי 5. טוב, אז תמיד צריך להקל את זה קצת, בשביל שלא יהיה התנגדות כזו גדולה. להגיד, לא צריך להיות מעלות שאתה צדיק, או מתמיד, או שאתה טוב הלב של הישיבה. אפילו מעלות פרקטיות, טבעיות, כמו, לא יודע, אתה יודע לבשל, אתה יודע לנגן, אתה מבין באיזה נושא, אתה עוזר בנושא מאוד מאוד קטן, לא משנה, כל מעלה, כל דבר שנקרא מעלה במילון, אתה יכול לכתוב. אז מי שמוכן לעשות את זה, קשה לשכנע אנשים, כי הם לא מאמינים, אבל מי שמוכן לעשות את זה, יראה דבר מופלא. קודם כל, בסוף הוא ימצא 21 מעלות, לא מעלות רק שאני אומנם גם המבשל הכי גרוע בישיבה, אבל סוג של חביתה, לא לשרוף, זה התחום שלי. לא מעלות מהסוג הזה, כן? שאני יודע, לא לשבור דברים, אלא מעלות, גם מעלות מציאותיות, אבל גם מעלות של נפש, גם מעלות של מידות, נמצא בלי סוף, גם בלימוד אותו דבר. אבל אם נדע מה המעלה שלך בלימוד, אין לי. לאחרים יש, לי אין מעלות בלימוד, אין לי. אבל אם תכריח בן אדם לכתוב כל יום מעלה או שתיים בלימוד, הוא ימצא 14, בלי שום ספק. עכשיו, מה זה מועיל? מועיל פשוט. המעלות האלה היו גם לפני שכתבת אותם. גם לפני שחשבת אותם, הם היו, זה ברור שהם היו. רק מה, הם לא היו בתודעה שלך, והתודעה אני לא אומר רק בתורת מחשבה, אלא בתודעה, בהרגשה שלך. ברגע שאתה חושב על זה, וכותב שיש לזה גם כוח, אז עכשיו באיזשהו מקום מול העיניים יש לך את המעלות, אפילו שחשבת שיש לך 2, 4, יש 12, לא כולם הכי גדולות בעולם. זה גם מה שכדאי בדרך כלל, זה להגיד שבוע אחרי זה תכתוב עוד 12. אפשר למצוא, בלי שום ספק. זה דוגמה שאני מעלה דברים להרגשה על ידי מחשבה. עכשיו סתם אני יודע ללמוד, לא יעזור. אבל לחשוב, לדוגמה, אני יודע טוב לדייק, ביום אחרי זה לחשוב אני מבין טוב סברה, ביום שלישי להגיד אני יודע למצוא טעות אם הסברה לא נכונה. לכתוב כל יום פירוט, בסוף דבר, אחרי שאתה גומר את כל זה, אתה רואה שיש לך מעלות אמיתיות. זה מתפרס על המון נושאים. אני אתן עוד דוגמה אחת, בסדר? אני אתן עוד דוגמה אחת. גם שהדוגמה הזאת, קצת צריך לחשוב עליה או להתייעץ עם מישהו, כי קצת עדינה. אבל אני אומר אותה כי אני חושב שיש בה חשיבות. כלומר, שאני מאוד שונא מישהו. יש לי המון טענות עליו, בלי סוף טענות עליו. אמיתיות, לא אמיתיות, לא חשוב בכלל. יש לי טענות, לא נעים להגיד, אבל זה מצוי אצל בן אדם, על הורים שלו, על בן או בת זוג, על ילדים שלו, על חבר קרוב, חבר שהיה קרוב. אפשר להשתמש גם בשיטות הקודמות. זאת אומרת, לכתוב, אני חושב שהזיקו לי בזה, לא, אני חושב שלא הזיקו, כי אפילו שזה, זה נתן לי כוח להתמודד עם דברים אחרים, זה גם צורה. אני אומר לי עדינה קצת. יש צורה לפרוק את הדברים על הכתב. זאת אומרת, לכתוב את זה במכתב. לכתוב במכתב, לכבוד זה וזה, לכתוב את השם של הנמען, לא צריך לשלוח את זה אליו. לכתוב לו, יש לי טענות על זה ועל זה ועל זה ועל זה ועל זה. הרבה פעמים זה עוזר בשביל שהכעס קצת יורד. אבל למה? צריך לשים לב. אם אתה שובר משהו, זה לא עוזר. מה שכתוב, השובר כלי בחמתו יהיה בעיניך, כי לא בדוד אזור. אם אתה עצבני, אתה שובר משהו, או צועק, זה לא עוזר, הפוך, זה מגביר את הכעס. ופה, הצורה היא כאילו, יש לך איזה רגשות עמומים בלב. ורגש עמום הוא דבר מאוד מאוד חזק, זה שהוא מושל. ברגע שאתה מתחיל, כאילו, בצורה הכי ברורה, זה וזה וזה, זה מאבד קצת את התוקף של הרגש. מאבד קצת את העוצמה. למה אמרתי שזה קצת מסוכן? בגלל שלפעמים זה יכול גם לחזק.
אם זה יכול גם לחזק רגש, בייחוד אם אתה לא עושה שלב הבא. שלב הבא שהוא שלב קשה, אבל שלב אמיתי בשביל להתגבר על זה, זה למחול. זאת אומרת, לכתוב מכתב נוסף ולהגיד אפילו שזה היה, אבל אני מוחל, אני רוצה לגמור את העניין הזה. לא בגלל סיבה, לא בגלל שביקשת סליחה, או שתרמת לי לשיפור החיים עכשיו, לא בגלל זה. מוחל, בגלל שאני מוחל, בגלל שאני לא רוצה להיות מצב של כעס, מצב. אם עושים את זה בהצלחה, זה ודאי מועיל מאוד. אני לקחתי כדוגמה גם את הצעד הראשון, זו דוגמה לרגש שהוא לא נשאר בלב, רגש שהוא בא לידי ביטוי. כל דבר שבא לידי ביטוי, הוא עובר למקומות אחרים, עובר למקומות יותר גלויים, יותר ברורים, יותר חיצוניים, זה דבר שהורס רגש. בקיצור, מה שאני אומר, אני רוצה סיכום קטן. ההתמודדות של רגש ושכל, יש איתה בעיה מצד אחד, כי רגש, כשהוא עובד, הוא יותר חזק משכל. דבר ראשון, ההתמודדות זה על ידי שהשכל מנצח במלחמה על ידי שהוא לא נכנס אליה. זאת אומרת, הוא עוקף את הבעיה, הוא חושב מראש איפה יהיה המלחמה ולא מגיע אליה, הוא חושב מה תהיה המלחמה ומנסה בהיגיון להבין שזה לא כדאי, נותן בחירה אחרת, מסיח את הדעת, וכולו וכולו. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה זה להשתמש בכוח עצמו, במלחמה עצמה, של השכל והרגש, ולא לקחת שכל טהור מול רגש טהור ולהתווכח. זה לא יועיל אף פעם. אלא להשתמש בשכל בשביל לנסות שהרגש הוא לא יהיה טהור. הרגש לא יהיה רק רגש מופשט, לא ברור, עמום, אלא לקחת, להגדיר אותו דברים ברורים, וזה עצמו מוריד הרבה מהכוח שלו. בעצם זה שהוא ברור ושכלי, זה כבר מוריד הרבה. יותר טוב, אם כותבים אחרי זה גם הצדקה שכלית הפוכה. זאת אומרת, הצדקה שכלית להגיד, אפילו שלכאורה זה בעיה, חבור, כמו שאמרנו, למעשה זה לא הבעיה. זה כמובן עוזר הרבה יותר. זה עיקר הפעולה במובן מסוים. זה בעיה, אבל כששואלים כאן, אם חייבים למחול, או שאפשר להגדיר ולחיות עם זה גם בלי למחול. שאלה, איפה אתה רוצה להגיע? עצם ההגדרה כבר פותרת קצת, קצת פותרת, אבל בשביל באמת להמשיך את החיים בלי בעיה, אז צריך למחול. יש שיטות גויות שאומרות שתשים מולך בן אדם ותחשוב שהוא נדע אבא שלך או בן שלך ותצעק עליו. איך לדון אם זה נכון מבחינה פסיכולוגית, אבל זה לא כל כך נכון מבחינה יהודית לעשות את זה. כאילו, לפרוק את זה בצורה כזאת, אני חושב. אבל למה זה בשביל לגמור אם זה סופי צריך למחול? אם אתה לא מוכל או... אני לא יודע מה התכוונת, אם להגדיר ועדיין לחשוב הוא לא בסדר, הוא לא בן אדם, זה לא עוזר. אבל אם אתה, לדוגמה, אתה חייב או למחול מחילה גמורה, או לתת הצדקה. להגיד, זה לא היה בסדר, אבל בוא נחשוב במצב שלו, אני אומר סתם דוגמה, האבא שלי לא התנהג איתי לא יפה. בסדר, בוא נחשוב שנייה אחת, היה לו קשיים בפרנסה, לא משפחה גדולה, היה לו, אני יודע, בוס שהרג אותו כל יום, הוא היה מגיע אייב ועצבני, אפשר אדם במצב כזה, אפשר להבין. אז אני אומר, אם לא מכילה לפחות הבנה, הבנה, לימוד זכות כזה. מכילה לפעמים זה קשה, זה הכי טוב, אבל לפעמים זה קשה. היה מאוד טוב, רב. כן. והמשל הזה עם האריה והאדם, אני חושב שזה המשל הכי טוב. אני מסכים. אני אומר תמיד שזה סוג משל, הוא כמעט הנמשל בעצמו. באמת, השכל והתאוות או המידות, זה בעצם כמו אדם וחיה. זה לא סתם משל. זה בוא נאמר, זה כמו... זה הנמשל במקום אחר, בצורה אחרת, בצו צבירה אחר. אבל זה מאוד מרגיע, כי גם מבינים שיש לנו חלק בהמי, שלא צריך להשתיק אותו, כי הוא צריך גם לפעול. אז הנקודה היחידה זה להתמודד, אבל בטכניקה, לא מול קיר. זה ודאי, זה ודאי.
לא יכולתי להיכנס כל כך ברבים לכל העניין, אבל יש מכתבים מגדולי עולם, לא אגיד לגדולי עולם, אבל לאנשים צדיקים. יש מכתבים מגדולי עולם לאנשים צדיקים, וכל מיני דברים שצריכים להיזהר, לא להרעיב, לא להרעיב מדי את האריה, לא למנוע ממנו מדי אוכל. ואנשים שלא שמעו להם, אז שמעתי אנשים שיודעים שנכשלו בדברים חמורים, בגלל שהם ניסו מדי לחנוק את הצורך, הצרכים. יש, זה דבר שצריך לדעת, יש צרכים אנושיים ויש תאוות. זה לא בדיוק אותו דבר, זאת אומרת, לאכול סתם אוכל, זה צורך. דרך אגב, לא צורך של ויטמינים, כן? יש צורך גם לאכול ארוחת צהריים או ארוחת ערב, לא לאכול עשב, כן? זה יכול להגיד לך, אתה יכול לאכול עשב, תקבל את כל הויטמינים. לא, יש צורך שבן אדם לאכול. לאכול, לא מצד מינרלים, ויטמינים, לאכול, מצד הרגשה. אבל לדוגמה, לאכול עוגת קצפת. לא חייבים, אני לא מצליח תמיד להימנע מזה. אני מכיר יהודי גדול מהדור שעבר, שהיה אוהב שוקולד. שוקולד, הוא היה, ככה, היה ידוע, תלמידים שלו. אף שזה היה ידי גדול מאוד. יכל להילחם בזה, אם הוא היה רוצה. לפיקתי, הוא לא רצה. היה יהודי שהשקיע את כל עצמו בתורה, הוא היה מסמיד עצום, והכל הכל. עכשיו, בשביל מה אני צריך להתמודד עם העניין הזה? אולי, לא יודע, חסידים, פרושים, היו אומרים, מקובלים, לא יודע, היה בסגור. אז אני לומד טוב ככה. אז מה, אני אתחיל ללחם בזה ובשביל זה נפסיק ללמד פחות? זה לא שווה. אלא הצורך זה לא רק צורך לא למות. אז זה נכון שיש ודאי סוג דבר של תאווה, לדוגמה, בולמוס של אכילה. הרבה פעמים לאנשים שמגיעים למצב כזה, יש להם בולמוס של אכילה. זה נובע בדרך כלל מסיבות נפשיות, לא גופניות. אבל בולמוס של אכילה בדרך כלל הוא לא מוגדר כצורך. הוא מוגדר כסוג של, כאלה, זה תאווה, אפשר להגדיר את זה מכמה סיבות, אבל כמו אנשים שאוכלים כל הזמן, כן, יש מחלת נפש כזאת, בולימיה. כמו אנשים שאוכלים כל הזמן, שם זה בצורה קשה מאוד. אבל גם אתה יודע, לפעמים אין לך עצבים, אתה מרוגז על משהו, אכלת ארוחת ערב, אתה לא כזה, כאילו, אתה בא למקרר, אתה אוכל זה וזה וזה. בעצם זה לא כזה טעים, ואתה לא, אתה די מלא, אבל כמו שאומרים, לאכול מעצבים. אתה מכיר את זה שאנשים אוכלים מתוך עצבים. כל מעצבים, הכוונה היא, זה בעצם לא צורך של הגוף, זה צורך של העצבים. מה שהבאתי כן, קודם. זה לא יצר רע מצד האכילה, כי האכילה אפילו זה לא טעים, אבל היצר רע הוא להרגיע את הנפש. נכון, אתה יודע שהיה טעות נוראית, סתם, אני אומר דוגמה, איך אנשים שחשבו על נפש מסבורת, בלי לדעת מה כתוב בתורה, איך הם טעו. שנים על גבי שנים, חשבו שבשביל להיות, שלא יהיה לך אלימות, תוציא את זה, תוציא. תצעק, תרביץ למשהו, אולי תקרא סיפורים על אלימות, ירגיע אותך. הייתי אפילו בספר של יהודי, שהוא היה יהודי מאוד חשוב, אני אגיד את השם בגלל ש... אני אגיד את השם, רב שלמה הופמן, מי שהכיר אותו, היה יהודי חשוב מאוד מאוד, הכל, לרשמיים, תהילים, הכל. אבל הוא חונך, הוא לא כתב, אבל הוציאו ספרים שלו, כמה ספרים שלו. אבל אני הכרתי אותו, דיברתי איתו כמה פעמים, הוא היה יהודי יקר. אבל הוא למד פסיכולוגיה לפני 70 שנה, אני יודע, משהו כזה. אז הוא מאוד התחנך על ברכי הפסיכולוגיה של אז, של פסיכולוגיה פרוידיאנית. הוא הכיר פסיכולוגים, פסיכולוגית מבוגרים, שהיא עצמה הייתה תלמידה. המורה שלו, הוא היה צעיר, והיא הייתה מבוגר, והיא הייתה תלמידה. בינה. בכל אופן, אז יש הרבה דברים שהם לא עשו ביקורת, וזו טעות נוראית, לדוגמה. הם כתבו שם שהסיבה שיש סיפורי אגדות לילדים, היום ברוך השם כבר הציבור חרדי לא קורא את זה, אבל אתם יודעים, אחים גרים, פרר גרים, מכירים? יש את הכיפה האדומה, לא זוכר איך אומרים את זה, והזאב, תמיד יש שם הזאב, יודעים מה אני מתכוון, כן?
זאב הרשע וכל זה, כן? אז הוא כותב שמה שלמה זה טוב, כי זה מוציא את האלימות, אתה רואה אלימות של מישהו אחר, אתה מוציא. עכשיו, כל אדם שמכבד את עצמו בפסיכולוגיה יודע שזה שטות מוחלטת, זה בדיוק הפוך. זה בדיוק הפוך. מה שאתה קורא יותר אלימות, אתה רואה יותר אלימות, זה מצוי היום, כן? אינטרנט, טלוויזיה וכולו, אתה יותר נמשך לאלימות. לא שאתה פורק, כל החלק הזה של פריקה, סמלימציה וכל זה, יש מקרים נכון, אבל באופן כללי זה לא נכון. אז זה כתוב בחז"ל, שובר כלים בחמתו, כאילו עובד עובד אזורי. אצל פסיכולוגים בעבר, זה היה דבר מאוד טוב, יש לך עצבים. תפרק את זה, תתן מכות לקר, תתן מצעק בחדר סגור. אני לא נכנס כעת אם יש מקרים שכן או לא, כל הדברים הם כלליים. אני רק אומר, זה, כשעבדת עם סבורה, אז לא יודע, אולי הסבורה שלהם הייתה טובה, אני לא רוצה להיכנס, זה לא כך מעניין אותי אפילו. אני רק אומר, שני דברים. א', גם מי שלומד פסיכולוגיה, די לא להתקדם. לא ללמוד מהמורים של הרב הופמן מלפני 70 שנה, שלמדו לפני 130 שנה פסיכולוגיה, אלא כדאי להתקדם קצת. אני אומר, אפילו מי שלומד פסיכולוגיה גויית, כדאי להתקדם. וב', צריכים לבדוק כל דבר, כמו שאמרתי בוועד הקודם, צריכים לבדוק כל דבר במוזני התורה. זה היה כמעט, אני זוכר כשזה התגלה דרך אגב, הייתי בין 30, משהו כזה. אז מישהו הוציא מחקר, הוציא ספר והוכיח, לדוגמה, לצעוק על בן אדם, לפרוק, כעס, זה לא עוזר, זה עושה הפוך. כל מיני דברים שהיו ממש מיסודי ההתנהגות האנושית לתפיסה מסוימת. לדבר שהוא לא נכון, ימצאו אותו בגלל איזו תפיסה. יש בלי סוף דוגמאות כאלה, דרך אגב. יש דבר אחד נכון, וצריך לדעת איפה נמצא בחז"ל, דיברתי עם זה עם הרב הופמן הרבה, אני חושב שיש לי תירוץ, אבל בכל אופן, יש דבר נכון, הוא נכון, לפעמים יש דברים נכונים, פה זה סתם תיאוריה, כן? אם הוא יקרא ספרים, כן, אתם יודעים מי קרא את הספרים, האגדות האלה זה אגדות עם גרמניות, הסופרים האלה, האחים האלה, הם רק כתבו אותם, אבל במקור זה אגדות גרמניות. גרמניה זה לא סמל החוסר אלימות וחוסר רציחה וחוסר ברוטליות, כן? זה לא דוגמה כל כך טובה. הם גדלו על האגדות האלה, כן? גם שהם נראים מנומסים, אבל הם גדלו על האגדות האלה. זה נוגע גם לספרות חרדית, כן? נוגע גם לספרות חרדית, פעם אחת כאלה. ספר, זה לילדים, לילדים עוד זה היה. קנינו ספר שהיה לו אסכומה אפילו. זה היה משהו נורא, כן, לא רגיש וזה, אבל היה שם פרוטליות, כאילו, היה שם ילדים חרדים שהנישו איזה גנב או איזה, לא משנה. אבל היה כזה פרוטליות, אתם יודעים, אם זה היה בסרט הפרוטליות הזאת, אז ודאי היה אסור לתום מתחת גיל 18, או שהיו פוסלים אותו, היה פרוטליות כזו אכזרית. דבר לא רק, כשאתה לומד דברים אכזרים, זה עושה אותך אכזרי. זה בעיה.